טוב, אז שלום, הנה הנוף, ואני בערוץ האחר שלי, שקוראים לו, מי שלא יודע, נועם וליאב המהלכים, פילטרים. אנחנו לפעמים עושים, הרבה פעמים אנחנו עושים פילטרים, ובואו נמשיך לעשות לכם עוד סרטונים. הנה הנוף, בואו נמשיך טוב, יש פה עוד... אתה רואה שהוא לא עובד? עוד בניינים. אתה רואה שהוא לא עובד המפל? יש שם מפל כזה, אבל הוא עכשיו לא עובד. אתם רואים את זה? בואו, אני רוצה בואו, אני סוגר את ה... ויש פה בתים. טוב, בואו נמשיך. טוב, עברנו למקום אחר. יואו, תראו איזה יפה. נכון, באמת יפה פה. תראו את זה. אוי חברים, תסתכלו את הנוף הזה, תסתכלו את כל הבניינים פה, יואו. טוב, בואו נמשיך למקום אחר. פשוט עשיתי פלאש. טוב, אנחנו פה בחושך, אבל עשיתי פלאש. תסתכלו את זה, תסתכלו. לא רואים את זה פה. טוב, בואו נמשיך. טוב, תסתכלו, יש לנו פה מדרגות. כן, אנחנו לא עולים למעלה. אני רוצה להחליף. יאלי, עדיף לעלות לא עם כפכפים כאלה. אנחנו עולים למעלה. אוקיי, תסתכלו, הגענו שמה למטה. עלינו את כל זה. עכשיו הגענו לדלת. רגע, לא לפתוח. הוא פתח, טוב, אז סוף סוף פתחנו את זה. תסתכלו על זה יפה פה. הנה הירח. ירח. הנה, תסתכלי. תראה להם שאתה נוגע. תסתכלו את הירח. יואו. אני נוגע בו, סתם. את המרפסת. וואלה, טוב. תסתכלו איזה נוף. אני עושה זום מטורף לבניינים. תסתכלו את הירח שם. העבודה של אבא, אני לא זוכר. איך השארתי? תסתכל עליהם. העבודה שלי לא, אני עובד בארץ. תראה שם. תראה את השקיעה. יואו! תסתכלו את השקיעה, זה יפה. תסתכלו את זה. טוב, תסתכלו חברים, אז זה היה הכל להפעם, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.